שלום לכולם, כאן דמן מיכאלי. כמה מילים עליי לפני שאני אתחיל. אני בתחום של יזמות באינטרנט מספר שנים כבר, בעל 3 עסקי שיווק אונליין ואופליין, ומזה זמן רב אני בוחן וחוקר תוכניות אינטרנטיות שונות ליצירת כמה אפיקי הכנסה בחיים. לפני כחודשיים נתקלתי באחת התוכניות הטובות ביותר, אם לא הכי טובה שנתקלתי בה בשנים האחרונות. לכן התרווחו לאחור עם קפה טוב ותקדישו למצגת הזו כמה דקות. אז בואו נתקדם. לפני שנתחיל, אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות. האם יעניין אותך לדעת כיצד ליטול חלק מתעשייה פורצת דרך בתחום המכירות באינטרנט? כיצד תוכל להרוויח מדי יום מפעולה פשוטה של 3 דקות ביום? ומעבר לכך, כיצד להשיג את התשואה הגבוהה ביותר עבור המאמצים שלך? האם יעניין אותך לדעת שלא תצטרך לא לצרף אנשים, לא לחנוך אנשים, לא למכור לאנשים, ומעבר לכך לא להשקיע שעות על גבי שעות של עבודה? הדבר שכנראה עובר לך בראש הוא It's too good to be true. למען האמת, בדיוק ככה אני חשבתי לפני כחודשיים. אך חכה. בסוף המצגת אתה תחשוב כי המציאות עולה על כל דמיון. החברה שאני רוצה להציג בפניכם היא חברה בשם זיקריוורדס, חברה בעלת אתר מכירות פומביות בשם זיקלר. ניתן להציע הצעות לזכות במוצרים דרך מכירה פומבית, אפשרות לחיסכון עצום במחיר עד כ-90% הנחה. כמה מילים על תעשיית המכירות הפומביות. כולנו מכירים בעצם את eBay. eBay היא המובילה בתחום המכירות הפומביות באינטרנט. המכירות של eBay הסתכמו ב-9.2 מיליארד דולר בשנת 2010, עם רווח נקי של 1.8 מיליארד דולר. תחום הפני אוקשנס הוא יחסית חדש בתעשיית המכירות הפומביות, אך כבר צובר תאוצה מדהימה באינטרנט. תוך כמה דקות אני אסביר לכם בצורה מדויקת מה זה בדיוק פני אוקשנס. נתונים אשר התפרסמו על תעשיית הפני אוקשנס באתר פורבס העולמי. חברות הפני אוקשנס מייצרות מחזור מכירות של כ-2,000 עד 3,000 דולר בשעה ממכירות של מוצרים. הרווחים של החברה עומדים על בין 150% ל-800% על כל מוצר שנמכר. מעבר לכך, כל גולש ממוצע אשר משתתף במכירות האלו מוציא כ-76 דולר בכל השתתפות במכירה. ויותר מזה, 11% מהמשתתפים מוצאים כ-480 דולר על כל השתתפות. איך זה בעצם עובד? אתר המכירות פומביות מציע מאות מוצרים למכירה פומבית במחיר התחלתי מאוד מאוד נמוך, לדוגמה אייפד ב-7.05 דולר. כל אדם אשר רוצה להשתתף במכירה ולנסות לזכות במוצר רוכש ביד. ביד זה בעצם הצעה להעלות את המחיר של המוצר למחיר חדש, בעלות של $1. משתתף יכול לרכוש כמה בידים שהוא רוצה. ברגע שאדם מתערב במכירה על ידי הצעת ביד, מחיר המוצר עולה בסנט אחד, או יותר נכון בפני אחד, בגלל זה קוראים לזה פני אוקשנס. האדם אשר הציע את הביד הגבוה והאחרון לפני תום המכירה, זוכה במוצר ורוכש אותו במחיר שנסגר. בדרך כלל המכירות האלה הן מוגבלות בזמן מסוים. ברגע שמכירה פומבית החלה, המשתתפים מתחילים להציע בידים, מחיר המוצר עולה ונסגר במחיר מסוים. החברה הרוויחה $1 על כל סנט שעלה. לדוגמה, במידה במכירת אייפון החלה $1 והמחיר נסגר על $100, החברה בעצם מרוויחה כ-$10,000. מזה בעצם החברה מרוויחה כסף. איך היא הרוויחה כ-$10,000? מפני שהוצאו כ-10,000 בידים. בעצם בכל דולר יש 100 סנט, ולפי חישוב פשוט, החברה הרוויחה על כל דולר שנכנס כ-$10,000. דוגמה למכירה שהתבצעה באתר החברה בחודשיים האחרונים. טלוויזיה ביתית שהמחיר הרגיל לצרכן בחנויות הוא כ-$291. מחיר הסגירה בתום המכירה הפומבית עמד על $30.98. הלקוח אשר זכה בטלוויזיה במחיר חסר תקדים שילם בעצם $30.98, והחברה הרוויחה כ-$3,000 על המכירה הזאת. ממה בעצם אנחנו מרוויחים? מטרת החברה כמו כל החברות בעולם היא למשוך אליה כמה שיותר לקוחות, אשר ישתתפו במכירות פומביות אלו. כדי למשוך לקוחות, במקום שהחברה תבזבז הון עתק על פרסום מסורתי, היא יצרה בעצם תוכנית שותפים למשווקים אשר מפרסמים את המכירות הפומביות של החברה, ומדי יום החברה מחשבת את הרווחים מהמכירות ומשלמת עד 50% מהרווחים היומיים שלה לשותפים אשר מפרסמים את האתר ומזרימים אליה לקוחות. איך זה בעצם עובד? לאחר שנרשמנו באחד המסלולים שהחברה מציעה לנו, כל מה שעלינו לעשות הוא לפרסם הודעה אחת ביום, וזאת כדי להיות זכאים לרווחים באותו יום. פעולה פשוטה אשר אורכת 3 דקות ביום.
דוגמה מצוינת לפעולה היומיומית. שימו לב כמה זה פשוט. הדבר הראשון שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מעתיקים את אחד המודעות שהחברה מציעה לנו לפרסם. זה מודעות שבעצם מובנות מראש, אנחנו לא צריכים לבנות שום מודעה בעצמנו. לאחר שאנחנו העתקנו את אחד המודעות שהחברה מציעה, אנחנו מדביקים אותה באחד האתרים שהחברה מציעה לנו לפרסם בהם. למען האמת, אנחנו אפילו לא צריכים לחפש את האתרים האלה. החברה נותנת לנו רשימה של אתרים שהיא ממליצה לפרסם שם. דבר שלישי, אנחנו שולחים אישור לחברה בקליק אחד, ובעצם זה האישור שהחברה רואה שאנחנו פרסמנו את המודעה. בנוסף לפרסום המודעה, אנחנו צריכים לרכוש בידים מהחברה ולתת אותם ללקוחות כדוגמיות בחינם, איתם יוכלו להתחיל הלקוחות להשתתף במחירות. למה היא עושה את זה? בדיוק כמו שאנחנו נלך לסופרמרקט או לסופר פארם ואנחנו רואים כל מיני דיילות שמציעות לנו כל מיני מוצרים לטעימה או לצריכה בחינם, כדי לפתות לנו במרכאות, כדי לקנות את המוצר בסופו של דבר. ככל שנקנה יותר בידים ונמסור אותם ללקוחות, כך הרווחים שלנו יגדלו. במידה ולא הצלחנו אפילו למשוך לקוחות דרך הפרסומים שלנו, החברה מציעה לנו לרכוש 5 לקוחות בעלות של $10, זה בעצם יוצא כ$2 ללקוח. החברה יצרה מאגר של לקוחות פוטנציאליים שביכולתנו לרכוש אותם. אז אחד הדברים הכי יפים בתוכנית הזאת, שאין לנו מה לדאוג אם נצליח להשיג לקוחות או לא. כיצד אנחנו מרוויחים כסף? יש בעצם 6 אפיקי הכנסה עיקריים. אני הולך לדבר על 2 מהם. אחד מהם זה מלקוחות אשר רוכשים בידים כדי להשתתף במחירות, והאפיק העיקרי הוא בעצם החברה מחלקת לנו רווחים יומיים בהתאם לכמות הבידים שברשותנו. אנחנו נקרא לזה לדוגמה קרן הבידים שלנו. ככל שהקרן שלנו גדלה, כך גם הרווחים שלנו גדלים בהתאם. כיצד הקרן שלנו בעצם גדלה? היא גדלה משני אפיקים עיקריים, ותכף אני אפרט. אחד מהם זה בעצם ביד שהוא שווה נקודה, שהוא שווה $. לדוגמה, אם לקוח שלנו רכש 50 בידים ב$50, הקרן שלנו תגדל ב-50 נקודות. האפיק השני זה בעצם הרכישה שלנו של בידים מהחברה, ומסירתם כדוגמיות ללקוחות. אוקיי? לדוגמה, אם רכשנו בידים ב$400 ומסרנו 400 בידים ללקוחות, הקרן שלנו גדלה ב-400 נקודות. מה שיפה כאן שמסירת הבידים ללקוחות נעשית אוטומטית על ידי החברה, אנחנו לא צריכים בכלל להתאמץ על העניין הזה. עכשיו יש פה נקודה מאוד מעניינת, שלכל נקודה בקרן שלנו יש אורך חיים ליצירת רווחים של 90 יום. לאחר 90 יום היא יוצאת מהקרן, היא בעצם נעלמת. לדוגמה, בוא נאמר שהתחלתי את העסק שלי ב1 לספטמבר, יצרתי קרן של 1,000 נקודות, נקודות אלו ייצרו בשבילי גידול של הקרן במשך כל יום למשך 90 יום. לכן ב1 בדצמבר, לאחר 90 יום, הקרן שווה לגידול המצטבר היומיומי, פחות ה-1,000 נקודות שבעצם יצרנו ב1 לספטמבר, 90 יום לפני זה. החברה משלמת בין 0.8 ל-2% על הקרן כל יום. אני רוצה לתת לכם עכשיו דוגמה כיצד הקרן שלנו גדלה יום אחרי יום, וכך גם הרווחים שלנו. בוא נאמר לצורך הדוגמה, אני מתחיל את העסק ב1 לספטמבר עם קרן של 100 נקודות. באותו יום הריבית היומית עמדה על 1.8. אגב, אף אחד לא מבטיח לנו ש1.8 זאת תהיה הריבית כל יום. לפעמים זה יהיה 2, לפעמים זה יהיה 1.5, לפעמים אפילו 1. מתוך הבדיקה שאני עשיתי בחודשיים האחרונים, רוב ימי השבוע עומדים על 1.8. אוקיי? אז לצורך הדוגמה, הרווחתי באותו יום $1.8. ברגע שהקרן שלי גדלה והיא כבר מגיעה ל-1,000, אגב אני יכול כבר גם להתחיל עם כבר 1,000 בהתחלה, והריבית היומית היא 1.8, הרווח היומי שלי הוא כבר $18. ברגע שהקרן שלי גדלה כבר ל-10,000 נקודות, לפי ריבית יומית של 1.8, הרווחתי באותו יום $180. וליזמים שבינינו שמסתכלים על הטווח הארוך, ברגע שאני מגיע ל-100,000 נקודות, לפי ריבית יומית של 1.8, אנחנו יכולים להרוויח $1,800 ביום. אני רוצה לקחת תרחיש סטנדרטי של 1,000 נקודות, ובוא נאמר שאני מגיע ליום השני, והקרן שלי גדלה ל-1,018. למה היא גדלה בעצם ל-1,018? הרווח שהרווחתי כ$18 באותו יום, אני החלטתי לא לפדות אותו כמזומן ולקחת לכיס, אלא להגדיל את הקרן. אז הקרן שלי ב2 לספטמבר הוא 1,018, לפי ריבית יומית של 1.8, הרווחתי באותו יום
ב2 לספטמבר, $18.3. יום לאחר מכן, 3 לספטמבר, שוב הגדלתי את הקרן, והקרן שלי כרגע עומדת על 1,036.3, לפי ריבית יומית של 1.8, הרווח היומי שלי גדל ל$18.6, וככה גם יום אחרי זה, ב4 לספטמבר, אני עדיין מגדיל את הקרן ל-1,054.9, ריבית יומית 1.8, והרווח היומי שלי גדל ל$18.9 לאותו יום, ככה זה גדל יום אחרי יום. שימו לב, אחרי 30 יום, לפי חשבון פשוט, הקרן שלי גדלה כבר ל-1,707. אחרי 90 יום, הקרן שלי גדלה כבר ל-3,874, והמספר הזה כבר כולל את ההפחתה של 1,000 נקודות שצברו להם 90 יום של גידול. שימו לב חבר'ה, מה יהיה הקרן שלנו? מה יהיה הקרן שלך אחרי שנה? אוקיי? תארו לעצמכם מה יהיו הרווחים החודשיים כשהקרן שלכם תגדל ל-10,000 נקודות. מה יהיו הרווחים החודשיים כשהקרן שלכם תגדל ל-50,000 נקודות. מה יהיו הרווחים החודשיים כשהקרן תגדל ל-100,000 נקודות. אוקיי? לסיכום, על ידי פעולה פשוטה של 3 דקות ביום, תוכלו לייצר מאות או אלפי דולרים בחודש, ותוכלו להשיג את ההכנסה הפסיבית שתמיד שאפתם אליה. מעבר לכך, גם אני חשבתי שזה too good to be true בהתחלה, עד שקיבלתי את הצ'ק מהחברה. צ'ק דולרי שפדיתי אותו בבנק, בחשבון הבנק. לכן יירשם כעת לאחד המסלולים שהחברה מציעה, והתחיל גם אתה את העסק האינטרנטי הטוב ביותר שאתה יכול לייצר בשבילך. אני מציע לך לחזור לבן אדם שיפנה אותך למצגת הזאת, או ללחוץ על הלחץ כאן להירשם שיש מתחת לסרטון. שיהיה לך בהצלחה, להתראות.